רוצים לעשות שופינג בארצות הברית, בטורקיה ולראשונה גם במערב אירופה? עם רדבוקס מעכשיו תוכלו לעשות זאת ובקלות. רדבוקס, חברת השילוח מהמובילות בישראל, פותחת עבורכם עולם חדש של קניות אונליין. עם רדבוקס תוכלו לקנות באתרים כמו זארה טורקיה ואמזון גרמניה ובזירות המסחר הכי שוות באירופה ובארצות הברית. כל זאת במחירי השילוח הנמוכים בישראל ובמהירות עד עליכם. איך זה עובד? נרשמים באתר רדבוקס, מקבלים מאיתנו כתובת בחול, עושים שופינג בכל אתר שתרצו, מזינים את הכתובת שקיבלתם מאיתנו וזהו, המשלוח בדרך עליכם. רדבוקס, כל האונליין בעולם.